רוזנטל, פרומטר, יוני טלבי, וגם מזל טוב בקרוב, הרסתי לך, כפרה עליך, ויוסף, יחסי ציבור, מורן פס, תודה לך, פסטיבל ניגונים, בצדק, נענה דיסק, ניצן זהירה, אוהבים אותך, עינב רביץ, בוקובסקי, פוסטוק אומנים, פיסטוק, אודי, אני אוהב אותך, אודי דבוש, רון ירדיתי, מיכל דיין. רגע, עכשיו אני רוצה להגיד משהו. יש לי יהודי שבשנים האחרונות נמצא איתי והוא מקשיב. אז שנייה, תן לי, נשאר שניים. למה לא? רגע, תן לי אחד להגיד על שלי. נשאר שניים ואת שלך. את שלך תגיד אתה. מיכל דיין אמרת, עכשיו הגיע איש שלי, לא? עכשיו, אני לא יודע מה כתוב אחרי דוד פדידה, זה כתוב לא טוב. אוקיי. מה כתוב שם? ארי... המניק או המניאק, אני לא יודע, הוא המניק. למה? סליחה, שם שמור, באמא שלי, סליחה, לא התכוונתי. עכשיו שנייה. אלעד כהן, כפר עליך, תודה רבה על הכל. אני אוהב אותך. עכשיו תגיד את הדבר שלך. עכשיו אני אגיד, יש יהודי שבשנים האחרונות עוזר לי להגשים את כל החלומות שלי. וכשבאתי ואמרתי לו על הפרויקט הזה, אז ישר הוא נכנס והגשים אותו, קוראים לו, ואני רוצה באמת להגיד לו תודה רבה מעומק הלב, דוד פדידה. תודה רבה. ואריה מניק, ואלעד כהן, ואמיר בניון. שולי רב!